אוקיי, בואו איתי לסופר, אני צריכה לקנות כמה דברים, אז בואו נעשה את זה. טוב, קמח, אני אקח 2. טוב, אחד, נשים אותו פה. 2. בואו נמשיך. קצתי לשלל. קצת התבלבלתי מה שהמוכרת אמרה לי, כי כזה עשיתי החלפה של מיץ ענבים, ולא יודעת, כזה התבלבלתי, אז אני מקווה שיצא לי בסדר. וזהו, אני בדרכי חזרה. עוד מעט אני מכינה עם אח שלי כמו פסטה. אולי אני אראה לכם. I don't know. וזהו.